كتابة شعور وفين سوفيت يا كيرتي قدم كل انت رايك مقيم باسنجر ام يوم ركزي ما حوشك شوكا אבל כנראה שהמצב שלך לא כל כך מזהיר, ולכן אתלך דבר נוסף. הבעיה של הלימודים באנגלית זה השידורים בטלוויזיה ושיטות הלימוד. רבותיי, שיטות הלימוד באנגלית זה מצוקה. מה זה החרט הזה של השידורים? Candy can do it. מה זה קינדי קינד? מה זה החרטה? זה שם של סרט כחול, 056, מה זה קינדי קינד? מה זה החרטה? זה לא היום, זה התחיל עוד מזמן, שאנחנו היינו לומדים אנגלית, שיין אני, זעתו אותי, באמא שלי. איזה סדרות מפגרות? The Magic Stick, גבי ודבי, מה זה? הלפ, הלפ! מה הלפ? תביא לקפה, תשתיק אותה, מה זה החרטה הזה? אוסטרליה, המטוס, זה לא יאומן, דוקטור הפביג. מהפחד שהוא היה כל כך מכוער, הייתי מחבט את הטלוויזיה, מה זה השטויות האלה? שריף גודמן, דואר על סוס שלא זז, מה זה החרטה הזה רבותיי? מצוקה קשה, התלמידים מפחדים, הם יושבים בשיעור ומפחדים, פלא שהילדים מרטיבים, מה זה החרטה הזה? לכן, יצא צוות הצילום של ז'וז'ו ונבל האש, לתת שידורים חדשים לילדים, לתת סגנון לימוד חדש. שימו לב לקלט את הלימוד החדשה של ז'וז'ו ונבל האש. שופופו תלמידים, ואיך אומרים באנגלית? God bless us. Here we are in the center of town. Look, everybody's here again. They are eating. They are eating. They are eating. They are eating. We are here in the center of town. I have a laffa. This is my kaffa. You have a laffa too. Shishlik ve'amba, pilpel ve'gamba. One for me and one for you. Where, tell me where. It's El Hadouka in the village square. I enjoy eating crembo. I'll never stop eating crembo. You take the one, keve, and put it on the mangal. La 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 la. Kababi, some babi, babi, babi. It's your babi. I'm eating shawarma. She's eating shawarma. And putting batzal. And putting batzal. I enjoy eating cottage. I'll never stop eating cottage.